להסביר לך שאני רציני, די, אני לא יכול לדבר עם הבטן הזו יותר. פה? על הדפנה. היי, בסדר גמור. דפנה, את מאמנת לדיאט. בעצם איזושהי טכניקה מסוימת שאת עובדת איתה, שאת עוזרת לבן אדם שמגיע אלייך? יש לנו כלי שהוא נקרא גלגל החיים, ששם אני יכולה לבדוק איתך איפה הפאנצ'ר אצלך בחיים. מה זה אומר פאנצ'ר? בוא אני אשאל אותך ככה שאלה. מ-1 עד 10, איך אתה מדרג את עצמך בנושא של קריירה? 7, אני חושב. כסף? הייתי שם מינוס. זה בבנק יש. 3. מגורים? 6. בריאות? 7, ברוך השם. כיף ובילויים? לא 10, למרות שאני שואף לשם, 8. התפתחות אישית? 7, אני חושב. זוגיות? 8. ואני לארג' עם עצמי. חברים ומשפחה? גם כן 8. בסך הכל הגלגל שלך נראה בכלל לא רע, ויש לך איזשהו פאנצ'ר בגלגל. ברגע שיש פה משהו שמציק לך, 1 בלילה המקרר הוא הנחמה שלך. שיש איזשהו משבר, איזשהו בעיה, איזשהו משהו שנתקע באמצע, זה הזמן שאנחנו יותר מפעילים את האמון האישי. אז התפקיד שלך בעצם זה למנוע ממני את כל הדברים הטעימים שאני אוהב לאכול. ממש לא. כי מה שחשוב לי זה שבתפריט יהיה לך את הדברים שאתה אוהב לאכול. כי ברגע שאתה לא תקבל, תפתח אובססיה למתוק או למה שאתה אוהב, ואז זה לא שווה שום דבר. אנחנו פה בשוק הכרמל, שיש פה מבחר ענק. מה את אומרת על העוגיות שם בצד? האינדקס הגליקמי של העוגיה הוא מאוד גבוה. בואי תקחי אותי לבסטה, שמבחינתי זה האימפריה הבסטה של של האינדקס. בדיוק. מה אומר במילים פשוטות אינדקס גליקמי? זה כמה זמן הסוכר שבתוך הפחמימה, בתוך האוכל, מתפרק לך בגוף. כל מה שהוא לאט יותר, זה אומר שאתה שבע יותר. איך אנחנו עושים את זה שזה יהיה לאט יותר? סיבים תזונתיים. לחם לבן זה פשוט חיטה שהוציאו ממנה את כל הערכים התזונתיים, תכנו ועשו מזה לחם, אין בו הרבה. יש לך פה בטטה, ויש תפוח אדמה. מה יותר משמין מהשניים? בטטה, זה גם בגלל זה קיבלה את הכינון הזה בטטה, לא? בטטה? אז לא. בבטטה יש סיבים תזונתיים, והאינדקס הגליקמי שלה יותר נמוך. תאכל תפוח אדמה, תהיה רעב הרבה יותר מהר מאשר אם תאכל בטטה באותו משקל. אם אני מארח אורחים, למה לא עוגיות? אני מעדיפה תמיד פירות יבשים, זה האירוח מבחינתי אולטימטיבי. טנים, תמרים, מישמישים, שזיפים, חמוציות, אגוזי מלך, יש בהם ערכים תזונתיים טובים, האינדקס הגליקמי שלהם נמוך, כך שאתה אוכל את זה ואתה שבע לאורך זמן. זה אירוח אולטימטיבי עם קצת ירקות חתוכים, אתה מה זה מלך? פה דגים, עדיף דגים על בשר. דגים מצוין, אני אוהב לדוג. פותחת גם בית ספר למאמנים ולתזונה. החזון שלי, שיהיו פחות אנשים שמנים. אני מלמדת יסודות של אימון ויסודות של תזונה. התקווה היא שאנשים יפיצו את הבשורה ואז יהיו פחות שמנים. פלאפל מותר לי? כן. אז יאללה. בבקשה, פלאפל זה אוכל בריא, מדהים, הוא עשוי מחומוס, יופי של דבר. עשית דיאטה לבד ולא הצלחת? אחת, מי שבדיאטה תמיד בדיאטה. למדנו בקורס להתייחס למה שהיה לפני הקטע של האכילה. נאמר, אם התרגזת על משהו, היה לך ויכוח עם מישהו, לא דאגת לעצמך במשהו, ואז באה האכילה. הכלי הוא בעצם להימנע ממצבים שגורמים לך להיות לא מרוצה ולאכול בגלל הבעיה הרגשית. בנות, חוץ מזה שזה חריף לי נורא, למדתי הרבה דברים במהלך כל הפגישה שלנו. בינתיים אני יכול להציע לכם ביס, אתם רוצות? משהו. תודה. בכיף.